בעזרת השם, היום אנחנו דואגים לפני שבועות ללמוד קצת את מגילת רות. ומגילת רות זה סיפור היסטורי, זה סיפור היסטורי אמיתי וידוע, אבל יש רובדים מאוד עמוקים לסיפור של מגילת רות, יש רובדים מאוד עמוקים ויש כמה פירושים שקצת פתחו פתח לראות את העומק של הסיפור של מגילת רות. יש פירוש של רבנו ארי הקדוש, יש פירוש של רבנו עובדיה מברטנורה, המפרש הידוע של המשניות, אז הוא גם היה מקובל וכתב דברים בחסידות מאוד עמוקים, ויש גם בליקוטי הלכות ועוד ספרים. אז אנחנו בעזרת השם היום נלמד קצת את הרובדים היותר עמוקים של מגילת רות. כי הסיפור של מגילת רות זה למעשה סיפור של משיח צדקנו. כי מרות נולד המשיח. אז לכן זה בפנימיות, בעומק הדבר, זה סיפורו של המשיח. אז אנחנו קצת נתחיל ללמוד היום את העניין של מגילת רות. בסוף תקופת השופטים, זה היה בערך 350 שנה אחרי שעם ישראל הגיע לארץ ישראל עם יהושע בן נון, היה רעב גדול מאוד בארץ, ואז משפחה מאוד חשובה מבית לחם ירדה לשדה מואב, לכלל למואב, ירדה לגור במואב. המשפחה הייתה, על הבעל קראו אלימלך ואשתו נעמי, והיה להם שני בנים, מחלון וחיליון, וארבעתם ירדו לגור במואב. בתקופת שהותם במואב, בינתיים מחלון וחיליון התחתנו עם שתי אחיות. שתי אחיות זה רות ועורפה. וחז"ל אומרים, שמספרים לנו, שרות ועורפה היו בנות מלכים. יש אומרים שרות ועורפה היו הבנות של מלך מואב, ויש אומרות שהן היו הנכדות של מלך מואב. אבל כך או כך, הם היו מבית המלוכה במואב, ומכיוון שבסך הכל הם היו משפחה של צדיקים, אז המפרשים כותבים שבוודאי הם התגיירו. איזשהו תהליך של גיור, רות ועורפה, בוודאי עברו. הם לא היו עושים דבר נגד התורה, מחלון וחיליון. אבל משמיים הקפידו על אלימלך, וגם אחר כך על מחלון וחיליון, והסיבה של ההקפדה הייתה שהם עזבו את עם ישראל בזמן צרתם. שבארץ היה רעב גדול, ובזמן הרעב הם עזבו את עם ישראל, ואלימלך לא היה אדם פשוט, הוא גם היה עשיר וגם היה אחד מגדולי הדור. הוא היה תלמיד חכם ומנהיג מאוד חשוב בעם ישראל. זה לא מכיוון שמנהיג ותלמיד חכם גדול לא עוזב את עם ישראל בשעת צרה, לכן הקפידו עליהם משמיים. ואומרים חז"ל, לכן נגזר עליהם מיתה, על אלימלך, על מחלון וחיליון נגזרה מיתה. ואומנם עברו כמה שנים, בסך הכל 10 שנים הם היו שמה, ושלושתם נפטרו. שלושתם נפטרו, אלימלך, מחלון וחיליון, שלושתם נפטרו, ונעמי נשארה לבד. ואז נעמי אמרה, מה יש לי לעשות במואב לבד? והיא החליטה לחזור לארץ ישראל. ורות ועורפה אמרו לה, רות ועורפה אמרו לה, אנחנו הולכות איתך, אנחנו רוצות לבוא איתך לארץ ישראל. נעמי אמרה להם, למה לכם לבוא איתי? הם אמרו, אף על פי כן, אנחנו אוהבות אותך, אנחנו רוצות להיות איתך. כשהגיעו לגבול ארץ ישראל, נעמי פנתה פעם נוספת לרות ועורפה ואמרה להם, מה, בנותיי, למה לכם לבוא? מה יש לי לתת לכם? אני ענייה, בנים אין לי, על מה אתם תיכנסו רווקות, תישארו רווקות, אלמנות, לא יהיה לכם ממי להתחתן, תסבלו איתי עוני, תחזרו הביתה. אז רות ועורפה שתיהן אמרו לנעמי, אנחנו כן רוצות לבוא איתך. הם אהבו אותה, הם אמרו לה, אנחנו רוצות לבוא איתך. נעמי פנתה פעם נוספת לרות ועורפה ואמרה להם פעם נוספת, בנותיי, למה לכם לבוא איתי? למה לכם, מה יש לכם שיהיה לכם בארץ ישראל? תחזרו הביתה, אתם בנות מלכים, יש לכם פה עושר, כבוד, תתחתנו, איתי אין לכם, לא יהיה לכם כלום. אחרי שהיא אמרה להם את זה בפעם השנייה, אז פה נפרדו דרכיהן של רות ועורפה. עורפה כתוב במגילה, כתוב, ותיפול עורפה על צווארי נעמי ותישק לה, נשקלה ונפרדה, חזרה הביתה. ורות, מה עשתה רות? רות אמרה לנעמי, באשר תלכי אלך, עמך עמי, ובאשר תמות ימות. אני לא עוזבת אותך, לחיים ולמוות אני לא עוזבת אותך.
ורות נכנסה עם נעמי לארץ ישראל. מי כאן, ביום הזה, שנפרדו דרכיהם של רות ואורפה, נתבונן קצת בנקודה הזאת. כי זה במשך נדבר על זה. הם היו, חז"ל אומרים שרות הייתה בת 40 כשהם נפרדו. זאת אומרת, עד הגיל הזה אין שום הבדל בין רות ואורפה. הם נולדו באותו בית, הם אחיות, הם התחנכו באותו חינוך, אותה תרבות הם חיים, הכל שווה וזהה לגמרי בין רות ואורפה. עד היום הזה אנחנו לא רואים שום הבדל, וגם הם מתחתנות עם שני אחים, עם אחלון וחיליון. ביום הזה שרות ואורפה נפרדות, מה קורה מכאן ואילך? אומר הזוהר הקדוש, הגמרא והזוהר, הגמרא במסכת סוטה והזוהר הקדוש, אומרים באותו לילה שאורפה חזרה הביתה, באותו לילה היא התעברה. הגמרא מספרת על הלילה הזה, היא חזרה לכל התומות שלה, היא חזרה אורפה. באותו לילה היא כבר התעברה, והיא זכתה להוליד בן גדול מאוד. אחד מגדולי עולם היא זכתה להוליד. באותו לילה התעברה, ומי זה הבן שהתעברה ממנו? גוליאת. באותו לילה התעברה מגוליאת. לעומת זאת, רות שבאה, נכנסה עם נעמי לארץ ישראל, וכידוע עבר זמן והתחתנה עם בועז, ונולד להם עובד, ועובד הוליד את ישי, וישי הוליד את דוד. ועל זה הגמרא במסכת סוטה אומרת, יבואו בני נשוקה ויפלו בפני בני דבוקה. מי זה בני נשוקה? בני נשוקה, בני מי שנשקע לנעמי, שזה אורפה, נשקע, בניה, והבן שלה יבוא זה גוליאת, ויפול לפני בני דבוקה, בני רות, הבן של רות, הצאצא של רות, שהיא דבקה בנעמי. יתר על כן, אומר הזוהר הקדוש דבר מאוד מפתיע. אומר הזוהר הקדוש, מי זאת רות? רות אמא של מלכות. רות זכתה שממנה יצא מלך המשיח. דוד המלך ומלך המשיח. היא הולידה למעשה את הענף של הענף המשפחתי הכי חשוב בעם ישראל, את הענף של משיח צדקנו. לעומת זאת אורפה, אורפה, לכן היא נקראת אמא של מלכות, אומר הזוהר הקדוש. כלומר, אמא של מלכות הנצחית של עם ישראל. מי זאת אורפה? אומר הזוהר הקדוש, אורפה אמא דקליפה. למד יוד, למד יוד תף. הקליפה הכי גדולה בעולם. זה הרי דבר פלאי, זה הרי דבר פלא. אנחנו רואים שתי אחיות שגדלו באותו בית, התחנכו באותו חינוך. כל המציאות שלהם שווה לגמרי, זהה לגמרי, אין שום הבדל בין רות ואורפה. הנה מגיע כל המהלך הזה שקרה עם נעמי, וכמו שאמרנו, רות כבר הייתה בת 40. הגיל המדויק של אורפה אנחנו לא יודעים. אולי 42, אולי קצת פחות, אבל איך שלא יהיה. כל השנים הם ביחד, והנה כשהן נפרדות, בשעה שהן נפרדות, מה אנחנו רואים? אנחנו רואים את הקיצוניות הכי גדולה בעולם. זאתי, רות, בשיא הקדושה של העולם, אורפה בשיא התאומה של העולם. איך קורה כזה דבר? הרי 40 שנה הם היו לגמרי ביחד, לא היה שום הבדל בין שתיהם. ופתאום יש כזאת הקצנה, כזאת קיצוניות גדולה. אחת הולכת לשיא הקדושה ואחת הולכת לשיא התאומה. מה עומק הדבר? אומר רבי נתן בליקוטי הלכות, שיש בזה סוד מאוד מאוד גדול בדבר הזה, וחוכמה עמוקה מאוד בהנהגת העולם. מתי זה קרה הפירוד בין רות ואורפה? הפירוד הזה קרה בכניסה לארץ ישראל. בשעה שעם ישראל נכנס לארץ ישראל, שם קרה הפירוד הזה, בין רות ואורפה. מסביר רבי נתן שהכניסה לארץ ישראל זה מעין משל. זאת אומרת, זה מציאות אמיתית הייתה, אבל זה גם מלמד אותנו על דבר הרבה יותר כללי. כשאדם עולה מחוץ לארץ, לארץ ישראל, למעשה הוא נכנס למציאות רוחנית חדשה לגמרי. חוץ לארץ זה עולם, ארץ ישראל זה עולם אחר לגמרי. רבנו ארי הקדוש מסביר שבשעה שאדם בא לגור בארץ ישראל, אז בכלל הוא מקבל בחינות רוחניות חדשות לגמרי. לכל אדם יש לבושים רוחניים. הלבושים של ארץ ישראל זה לבושים שונים לגמרי מהלבושים של חוץ לארץ. זה עניין אחר לגמרי. אז בעצם הכניסה לארץ ישראל מלמדת אותנו על עלייה לדרגה רוחנית חדשה. אומר רבי נתן בליקוטי הלכות יסוד מאוד גדול. כל פעם שאדם, או אדם באופן פרטי, או עם ישראל בכלליות, צריך להיכנס למקום רוחני חדש, לאיזושהי בחינה של מדרגה רוחנית חדשה, הוא חייב לעבור בירור חדש לגמרי. דברים חדשים לגמרי מתעוררים בתוך האדם, והאדם עכשיו צריך לברר את הדברים האלה. ולכן,
מכיוון שעכשיו רות ואורפה היו בכניסה לארץ ישראל, שזה נקרא כניסה למציאות רוחנית חדשה, התעורר כל הבירור הזה. מה המהות של הבירור הזה? איזה בירור הוא נעשה? מה זה הבירור הזה? הבירור היה כשעם ישראל יצא ממצרים, כשעם ישראל קיבל את התורה, כשעם ישראל נכנס לארץ ישראל, שבנו את בית המקדש הראשון, אחר כך שחזרו מגלות בבל, היה עוד פעם את הבירור הזה, כל פעם לפני איזושהי בחינה של גאולה, איזושהי בחינה של כניסה למקום רוחני חדש, כל פעם מתעורר הבירור הזה מחדש. ועכשיו, היום, בתקופה שלנו, שאנחנו לפני הגאולה, מתעורר הבירור הזה בעוצמות הכי גדולות שהיו אי פעם. זה יותר מכל זמן שהיה בהיסטוריה, עכשיו זה בתקופה שלנו. מדוע? כי עכשיו אנחנו לפני הכניסה, לפני התקופה הכי גדולה. עכשיו אנחנו לפני הגאולה השלמה. ולכן מתעורר הבירור הזה בצורה מאוד מאוד עמוקה, מה שלא הייתה מעולם. מהו המהות של הבירור הזה? מה המהות של הבירור הזה? מסביר רבנו בליקוטי מוהר"ן, כשאדם נמצא במדרגה רוחנית מסוימת, באותה מדרגה עובדים איתו ודורשים ממנו ומקפידים עליו לפי המקום שבו הוא נמצא. לא דורשים מאדם דברים שדורשים מאדם שנמצא במקום רוחני הרבה יותר גבוה. ניתן דוגמה לדבר, שנבין את זה קצת. יש אדם, ברור השם, ירא שמיים, חוזר בתשובה, הוא קובע עתים לתורה, אבל הוא רוב היום בעסקים, הוא רוב היום בעבודה. ובעבודה שלו הוא מתרוצץ כל היום מהמפעל הזה למפעל הזה, והוא כולו תרוץ בתוך העבודה. בשעה שאדם נמצא במציאות הזאת, באופן טבעי כל אחד מבין שנניח מידת הכעס הרבה יותר קשורה אליו ומצויה אצלו. זה שפתאום הוא ידבר אל מישהו לא יפה, אף אחד לא יקפיד עליו, כי יבינו איפה שהוא נמצא, בלחצים שבו הוא נמצא. ולפעמים הוא נוסע ב-40 מעלות חום בחוץ, לוקח אולי חבילות, מעביר מפה לפה, זה לחצים. אז בסדר, אז הוא לפעמים כועס. הקדוש ברוך הוא מבין, החז"ל אומרים, הקדוש ברוך הוא לא בא בטרוניה עם בריאותיו. מבינים שלפעמים הוא כועס, וזה מובן, מתחשבים בו בדבר הזה. אבל נניח שאותו יהודי, יום אחד נחל עליו רוח השם, הוא החליט, אני עוזב את הכל, ברוך השם, יש משכורת, יש פנסיה, גם לנכדים שלי כבר יש לי כסף, והוא מחליט ללכת להיכנס לישיבה וללמוד תורה כל היום. ברגע שהוא נכנס לישיבה ומתחיל ללמוד תורה, צריך לדעת, כבר מסתכלים עליו אחרת לגמרי. אתה כבר לא בלחצים איפה שהיית, אתה כבר לא באותו מציאות איפה שהיית, אתה כבר במציאות חדשה לגמרי. אם עכשיו אתה תדבר לראש הישיבה, לחברותה שלך או לאשתך או לילדים שלך, כמו שדיברת שהיית בתוך כל הלחצים האלה, זה כבר לא אותו דבר. אז באמת הבינו אותך. אתה כל היום מסתובב ומתרוצץ וקשה לך, אז אתה מדי פעם בפעם גם כועס. בסדר, מה לעשות? אנחנו בני אדם. אבל היום שאתה יושב וכל היום לומד תורה ברוך השם, ומשמיים מסיים לך ללמוד תורה, אתה כבר לא יכול להתנהג ככה. הכעסים או ההקפדות שהיו בעבר, זה לא שייך כבר. זה לא שייך למציאות הזאת. לכן, זה דוגמה כדי להבין ממנה את הנושא היותר רחב ועמוק, שכל פעם שאדם עולה למדרגה רוחנית חדשה, הכל, ההסתכלות עליו ואיך שבוחנים אותו משמיים, זה הסתכלות אחרת לגמרי. זה לא דומה מי שנמצא במצב א' במצב ב'. עכשיו אתה צריך הרבה יותר להוכיח את עצמך. גם באמת גם מסייעים לך. עכשיו אתה יותר ביישוב הדעת, אתה יושב ואתה לומד תורה, אז אתה יותר במקום רוחני. לכן גם משמיים מצפים שתתנהג בהתאם למקום הרוחני שאתה נמצא. ומצד שני, כשהיית במקום אחר, אז הקדוש ברוך הוא התחשב במקום שבו אתה היית. זה חז"ל אומרים, הקדוש ברוך הוא לא בא בטרוניה עם בריאותיו, הקדוש ברוך הוא לא מקפיד איתנו. הכלל שיוצא מזה, זה שכל פעם שאדם עולה למציאות חדשה, למדרגה רוחנית חדשה, מתחילים לברר אותו, להקפיד איתו, בבחינות ובמקומות חדשים לגמרי. וכל זה למה? כי במקום הרוחני החדש, זה שונה ממה שהיית עד היום. אומר רבנו בליקוטי מוהר"ן, ורבי נתן מעריך הזה יותר בליקוטי הלכות, ובשעה שאדם נכנס למדרגה רוחנית חדשה, עולה למדרגה חדשה, אומר רבנו, בזה טועים החסידים. למה הם טועים? הוא אומר שהם חושבים שנמצאים בירידה. מדוע? הוא אומר, עד עכשיו, ברוך השם, הייתי ביישוב הדעת, בשלוות הנפש, פחות או יותר. ופתאום, השם מרחם, אני לא יודע מה יש לי, פתאום אני כועס, פתאום יש לי תאוות, פתאום יש לי מידות לא טובות, פתאום אני נופל לגאווה. ואז האדם אומר, השם מרחם עליי, איזה ירידה רוחנית אני.
אומר רבנו, הטעות, אתה לא בירידה, אז מה כן? אתה בעלייה. זה העלייה? מה זה נקרא עלייה? פתאום לכעוס יותר, להתגאות יותר, להתעבור, פתאום תעבוד משגעות את ה... אומר רבנו, כן. במדרגה הקודמת שהיית, לא הקפידו עליך על דברים פנימיים חבויים, לכן לא עוררו את זה בתוכך. עכשיו שעלית למדרגה רוחנית חדשה, הדרך היא, כדי שתהיה ראוי לקבל אותה, הדרך היא שפתאום מעוררים בך רע פנימי שקיים בתוכנו, רק עד עכשיו הוא היה רדום, משמיים לא עוררו אותו. עכשיו שאתה מגיע למקום חדש, אתה צריך עכשיו לברר את זה ולתקן את זה. ואיך אדם מברר ומתקן את הרע שיש בתוכו? על ידי שהקדוש ברוך הוא מסייע לו שהרע הזה יצא החוצה. כי ברגע שהרע חבוי בתוכנו, אנחנו לא עובדים עליו. אנחנו לא יודעים לעבוד עליו, אנחנו לא אשמים, אנחנו לא יודעים. שהקדוש ברוך הוא לא מעורר איזה יצרה בתוך האדם, אדם בטוח שאין לו יצרה. זה לא ככה. אומר אחד הספרים, חסידות פרי ארץ, אומר, אדם עולה שלושה ימים במדבר לבד, והוא אומר, זהו, התפטרתי ממידת הכעס, שלושה ימים אני כבר לא כועס על אף אחד. אומר, אתה לא כעסת כי לא היה לך על מי לכעוס. אבל אתה יודע איך היית מתנהג אם היו מרזים אותך לתוך מציאות של לחץ? אז היית יכול להרוג מישהו. אז זה מדי פעם בפעם מוציאים את הרע, מגלים לנו, מציפים את הרע בתוך האדם, וכל זה, זה מה שרבנו אומר, אתה לא בירידה, הפוך, זה סייעתא דשמיא שעושים לך את הדבר הזה, ידוע, כדי שתכיר את עצמך. ברגע שאתה מכיר את עצמך, אתה יודע עכשיו על מה לעבוד. לכן מתעורר תמיד יצר רע חדש באדם, היצר רע הוא לא חדש, הוא ישן, הוא עתיק יומין בתוכנו, רק הוא מתגלה לנו בצורה חדשה. מגלים לנו יצרה שלא ידענו שהוא קיים בתוכנו, וכתמיד תראה לדעת כלל גדול. אם אדם הולך בדרך שהוא רוצה לחזור בתשובה, הולך בדרך של הצדיק, הוא משתדל להתחזק בתורה, אם במצב הזה אדם רואה שרע, יצרה חדש מתעורר בתוכו, רבנו אמר, אל תטעה ואל תתבלבל, אתה לא בירידה, אתה בעלייה. עכשיו עוזרים לך לברר ולגלות יצרה שאתה פשוט לא מכיר. זה דבר חדש, אתה פשוט לא מכיר אותו. לכן מעוררים את היצרה הזה. וזה כלל גדול. אבל מוסיף בזה, רבי נתן, יסוד מאוד גדול. ככל שהעלייה הרוחנית יותר גדולה, כך גם הבירור יותר עמוק. זאת אומרת שיש שלב שמוציאים מתוך האדם את כל היצר הטוב הכי גדול שלו, ואת את הנשמה האלוקית שיש באדם, שזה ניצוץ אלוקי שיש בכל אחד מאיתנו, מוצאים את זה החוצה, אבל בד בבד גם, מראים לאדם גם, בדיוק איפה הוא גם יכול להיות. את הטוב הכי גדול מוצאים, וגם את המוטב הכי גדול מוצאים. וכל זה למה? כי למדרגה הרוחנית שעכשיו אתה צריך להיכנס, אתה לא יכול להיכנס עם היצרה שיש לך. עכשיו אנחנו נמצאים בעקבת הדמשיכה, לפני הגאולה. הגאולה, מה זה הגאולה? הגאולה זה כבר השלמות, זה הטוב השלם. בטוב השלם, שזה התגלות משיח צדקנו, משיח בן דוד, לא שייך שיהיה קיים רע. המשיח לא יכול לבוא כשקיים בתוכנו רע. לכן, מה ההנהגה שמשמיים מנהיגים אותנו? אם אנחנו נתבונן, אנחנו נראה את זה בצורה מאוד חריפה, איך שזה קורה. היום בתוכנו, מגלים בתוך נשמות ישראל את הטוב הכי גדול, כל אחד, יש הרבה שחושבים שהם משיח. למה הרבה חושבים שהם משיח? לא בגלל שהם מדומיינים, בגלל שבאמת נשמת המשיח מתחילה להתעורר בהם. יש לך משיח פרטי שלך, זה לא אומר שאתה המשיח הכללי. אז אם יבוא מישהו יגיד אני משיח, תגיד תאמינו לו שהוא משיח. הוא המשיח הפרטי שלו, של עצמו. יש לו נשמת משיח, עכשיו מתגלה לו נשמת משיח. יכול להיות שהוא מתבלבל, הוא חושב שהוא המשיח הכללי. לא, המשיח הכללי אתה לא, אבל משיח פרטי שלך מתגלה. מכיוון שמתגלה טוב גדול מאוד באדם, מתגלה טוב מאוד גדול, אז חושבים את המחשבות האלה. אבל בד בבד גם מתגלה סיירה. עכשיו זה הבירור הכי חריף של כל הדורות. ואז באדם אומר, רגע, אני לא מכיר את עצמי. אתה יודע, אני כבר חי עם עצמי איזה 20, 30, 40 שנה פה בעולם הזה, ופתאום יוצאים מתוכי דברים כאלה, והשם מרחם, אני לא ידעתי בכלל שיש כאלה דברים בתוכי. אז באדם, לפני כמה חודשים מישהו בא ואמר לי, שאל אותי אם אני מכיר איזה פסיכיאטר טוב. אמרתי לו, למה אתה צריך פסיכיאטר? אמר לי, תשמע, אני סובל מפיצול אישיות, סכיזופרניה. עכשיו, אני מכיר את היהודי הזה, אמר, אני לא זכור לי שאי פעם ראיתי סמינים של סכיזופרניה אצלו. אמרתי לו, מה קרה? נבהלתי קצת, אמרתי לו, מה קרה? אמר לי, תשמע, בשמונה בבוקר אני רוצה להיות הצדיק הכי גדול בעולם. בעשר אני רוצה, והוא רחום יחפר רבו, אני לא יודע אם יש איזה גוי כמוני.
אז הוא אמר לי, זה לא פיצול אישיות, משמונה עד עשר, לעבור מהמצב הזה למצב הזה. אמרתי לו, אם זה הבעיה, אז אתה סובל מפיצול אישיות מאוד מאוד חמור, ואתה חייב ללכת לפסיכיאטר הכי טוב שיש. אמרתי לו, אתה חייב לקנות כרטיס לאומן, ללכת להגיד שם התיקון הכללי, וידוי דברים ולבקש מרבנו שירפא אותך רפואה אמיתית, רפואת הנפש והגוף, רפואה אמיתית. אז וכל זה מדוע? כי הרות ואורפה מתעוררים בתוכנו. אז מתגלה מה שלא היה, מה ש-40 שנה בחיי רות ואורפה היה בהסתרה, ולא ראו שום הבדל בין רות ואורפה, לפני הגאולה מתעוררים כוחות רות, שזה שיא הקדושה, וכוחות אורפה, שזה שיא התאומה, מתעוררים בכלל ובפרט בתוכנו ובכלל עם ישראל, אבל כל זה צריך לדעת, זה לצורך בירור, זה לצורך בירור. כי ברגע שאנחנו הולכים בעצות, בדעת של הצדיק, אז אדרבה, אנחנו יכולים לזכות דווקא מהמקום הזה לתיקונים עצומים ונפלאים. כי רבנו מגלה לנו איך לברר את רות מאורפה. אז לכן האדם לא יתפלא, שאדם לא יתפלא, שהוא קם יום אחד בשש, שהוא הרגיש שרבי שמעון בר יוחאי היה לידו בתפילה. כלומר, מצד ימין רבי שמעון בר יוחאי, רבנו הארי הקדוש היה מצד שמאל, ואם הייתי ממשיך עוד קצת להתפלל, אני חושב שגם היו באים עוד כמה צדיקים אליי. וכולם רצו רק לשמוע את התפילה שלי. כזה עולמות רוחנים תיקנתי. זה היה בשש בבוקר. בשמונה, והוא הולך ומחפר אבון משהו, איפה שהוא הסתובב ומה הוא רצה לעשות. אז זה נקרא הבירוש של רות באירופה, שמתעורר בתוכנו, בכלל עם ישראל, בכלליות, וגם בכל אחד ואיתנו באופן פרטי, מתעוררים כוחות עצומים שרבים זה עם זה, נלחמים זה בזה, מי ישלוט פה? האם רות או אורפה? מי ינצח במלחמה הזאת? לכן אנחנו יכולים גם לראות את זה בכלל. בכלל מצד אחד, ברוך השם, ברוך השם מצד אחד יש התעוררות של תשובה, שזה מופלא מאוד, בכלל לא טבעי, רואים אנשים מכל מקום, אדם קם בבוקר, והוא לא, בכלל לא שמע כלום, והוא אומר, הוא פותח את העיניים, הוא אומר לאמא שלו, לאבא שלו, לאחים שלו, לא משנה מי שנמצא איתו, הוא אומר, תגידו, אתם יודעים איפה הקדוש ברוך הוא נמצא? הוא אומר לו, מה הקדוש ברוך הוא? אתה אולי חלמת חלום, אולי אתה עבר עליך משהו? הוא אומר, לא, אני יודע שיש את הקדוש ברוך הוא, לא לחפש אותו. מתחיל לחפש את הקדוש ברוך הוא, התעוררויות של תשובה מופלאות מאוד. מצד שני, בד בבד אנחנו רואים גם כל ההיכלות של כל ה-50,000 שערי תאומה יורדים לדור הזה בשפע גדול מאוד. פעם אדם היה רוצה לטייל בהיכלות התאומה, היה צריך למסור את הנפש. היום זה בלכתך בדרך, בשבתך בביתך ובלכתך בדרך. בכל אייפון אתה יכול לעשות טיול בשלוש שניות בכל ההיכלות התאומה של כדור הארץ. של מה ש... מי בריאת העולם לא היה כזה דבר. בשנייה אחת אתה מטייל בכל הזה, זה נקרא גלישה מהירה, לגלוש במהירות. מה זה המלחמה הזאת? מה זה המלחמה הזאת? מדוע המלחמה הזאת? מכיוון שאנחנו צריכים להיכנס, ואנחנו כולנו רוצים לקבל פני משיח צדקנו. אנחנו רוצים לקבל את המשיח, ברוך השם, כולנו רוצים לקבל את המשיח. ואנחנו מחכים לזה, ומתגעגעים לזה, וכוספים לזה. אבל צריך לדעת שמשיח בן דוד, מה אנחנו יכולים להבין מהמציאות של המשיח? משיח, משיח עכשיו, רוצים, כולנו רוצים משיח. אבל מה זה? מה ההכנה שאנחנו צריכים לעשות לקראת זה? אחד הדברים של משיח צדקנו זה, הכוונה היא אמת לאמיתה. משיח זה אמת לאמיתה. מה זה אמת לאמיתה? תהיה אמיתי לגמרי עם הקדוש ברוך הוא, בלי משחקים. זה לא, כמו שכתוב במתן תורה, הגמרא אומרת, המדרש אומר, ליבבתיני באחד מעינייך. מה זה באחד מעינייך? בעין אחד הסתכלת עליי, הקדוש ברוך הוא אומר לעם ישראל. בעין אחד הסתכלת עליי, בעין אחד כבר הסתכלת על חטא העגל. כבר הסתכלת על העבודה זרה. זה מדרש רבה. זה דבר מאוד עמוק מה שחזל אומרים. במתן תורה היה מציאות ליבבתיני באחד מעינייך. הסתכלת עליי בעין אחת עליי, בעין אחת על העבודה זרה. כי עוד לא היה הבירור השלם. אבל עכשיו זה חייב להיות, לא משנה מאיזה מקום, זה חייב להיות בשתי עיניים אתם מסתכלים עליי, הקדוש ברוך אומר. זה נקרא נקודת האמת. שאדם, האמת לאמיתה, שאדם אומר שלם בדעתו, שלם בתוכו. אני באמת מבין ורוצה, אך ורק את הקדוש ברוך הוא. גם אם יש לי יצר הרע לכל מיני דברים, זה לא אני. אדם מברר, זה לא אני. הוא עושה מחאה, הוא עושה רצונות כנגד זה. לכן, לפני הגאולה מתעורר מאוד עניין הטוב ועניין הרע, שזה העניין של רות ואורפה, שמתעוררים בתוכנו. יש מלחמות עצומות בתוכנו בין שתי הבחינות האלה. רבנו מגלה לנו את הדרך איך ללכת עם זה. רבנו מגלה לנו את הדבר הזה. יש שתי נקודות, שתי עצות.
הלכה למעשה מאוד מאוד יסודיות בדבר הזה. הדבר הראשון זה בירור בדעת, במחשבה, בהתבוננות, בשיחות חברים, בלימוד, שאנחנו צריכים להבין, כלומר קודם כל לדעת, לפני שאנחנו משיבים אל הלב, קודם כל לדעת, שבאמת אין שום טוב אמיתי, אין מציאות של טוב אמיתי, רק הקדוש ברוך הוא, אין דבר אחר. יכול, לא משנה שיכול להיות שיש לי יצרה, כל אדם יכול להגיד, יכול להיות שיש לי יצרה. בסדר, לכל אדם יש יצרה, אנחנו בתוך גוף, יש פה יצרה, יש פה ניסיונות, אבל מצד הדעת, מצד ההבנה, כל מה שהיצרה יכול להציע לנו, איזשהו סוג של חוויה, איזשהו תענוג, זה לא מגיע, זה לא אחד חלקי מיליארדים שבמיליארדים של התענוג, של השמחה, של העושר, של קרבת השם. זה צריך להיות אצלנו, זה צריך להיות קבוע בדעתנו, שאנחנו צריכים לדעת. אז מה היצרה יכול להציע לי? יכול להציע לי איזה עוגה, איזה עוגת קצפת, אז אני אענה ממנה 30 שניות ואחר כך יהיה גם כאב בטן מזה. מה כבר הוא יכול להציע היצרה? כל מה שהוא מציע, אחר כך הוא גובה על זה כאלה תשלומים. זה כמו שאומרים, זה סוכריה עם מעטפת של דבש חצי מילימטר ובתוך אורל. זה היצרה. כולנו רואים, היום רואים את זה, שכל אדם שהולך אחרי היצרה, אנחנו רואים איך הוא מתרסק. ועד רבה, זה חסד שהקדוש ברוך הוא עושה את זה. זה לא, זה לא, זה לא, זה לא דין, זה חסד שהקדוש ברוך הוא מכה את מי שהולך אחרי היצרה, שיתעורר, שנתעורר על נקודת האמת. אבל אנחנו צריכים ללמוד מזה ולהבין מזה, שאין טוב אמיתי אלא הקדוש ברוך הוא. אז הקרבה לשם, הדבקות בשם, התפילה, התורה, ההתחברות של הנשמות עם הקדוש ברוך הוא, זה הטוב האמיתי היחידי שיש. אחר כך, שמתעורר כנגדנו היצר הרע, אז פה אחד, פה הוא פתאום לקח לנו את העיניים לכל מיני כיוונים, ופה הוא לקח לנו את הלב, וכל הזמן הוא נלחם איתנו. פה אומר רבנו, מלמד אותנו את הכלל הגדול, שהרבה פעמים הזכרנו את זה, בדרך שאדם רוצה ללכת, מוליכים אותו. לא בדרך שאדם הולך מוליכים אותו, אלא בדרך שאדם רוצה ללכת מוליכים אותו. כי רבנו גילה לנו את היסוד הזה. העיקר, באמת העיקר זה הרצון. אנחנו צריכים כל הזמן לגלות לפני הקדוש ברוך הוא, כל הזמן להתחזק ולהתחדש. זה כל הזמן צריך להתחדש ברצונות טובים. עכשיו היצר רע בא ואומר לבן אדם, והוא אומר, הוא אומר, זה ככה, זה יורד. לפני הגאולה ניתנה לו רשות. ופתאום הוא מוריד לאדם איזה סרט, זה נמשך, זה סרטים ממאה המבול. מאה המבול באים לעולם, פתאום הוא מוריד לו לתוך המחשבה, בוא לו, תשמע, אתה רואה, במקום הזה, זה השיא התענוגים של כל העולם. לא להאמין לו. לא להאמין לו בשום פנים ואופן. הוא שקרן, הוא רמאי. אז צריך להתבונן ולדעת את הנקודה הזאת, שבעיקר, בעיקר, מה שמסתכלים על האדם בשמיים, בעיקר מה שמסתכלים על האדם בשמיים, זה על הרצונות של האדם. לכן, איך, הרבה פעמים שואלים, אבל איך אני יודע אם זה באמת רצון אמיתי, אם זה מספיק, אם אני יצאתי ידי חובה בדבר הזה? רבנו אומר לנו, תלך כל יום עם הנקודה של הרצונות. כל יום לדבר עם הקדוש ברוך הוא. אבא שלי בשמיים, תרחם עליי, אני רוצה אותך, אני לא רוצה שום דבר אחר. להתרגל לגלות את הרצון. הדיבור הזה, הדיבור הזה שאנחנו מתרגלים לדבר אותו, אז זה מה שחזל גילו לנו. זה סוד מה שהם גילו לנו. בדרך שאדם רוצה ללכת מוליכים אותו. להתרגל כל הזמן לגלות רצונות טובים לפני הקדוש ברוך הוא. ורבי נתן כותב בליקוטי הלכות, ומי שיתמיד בעצת הרצון כל יום, מה זה עצת הרצון? פשוט, הכי פשוט בעולם, להגיד לקדוש ברוך אני רוצה אותך. ואם אדם מרגיש שהוא לא רוצה, בסדר, אתה מרגיש שאתה לא רוצה, אבל אתה יודע שאתה רוצה. עכשיו, אם ייתנו לך, לפני כמה ימים בא מישהו אמר לי, תשמע, אני לא יודע, משהו בתוכי מת, לא מרגיש שום דבר, לא מרגיש שום דבר שבקדושה. אמרתי לו, בסדר, אני מבין אותך. עכשיו אני אשאל אותך שאלה. אליהו הנביא בא ואומר לך, תשמע, היית, עשית איזה דבר טוב, איזה מצווה, כי אמור, גזרו עליך איזשהו דבר טוב. אתה צריך לבחור אחד משתיים. או שנותנים לך עכשיו נותנים לך במזומן חצי מיליארד דולר, מורידים לך לתוך הבית, אתה לא צריך ללכת להביא את זה. אם עלו לך חדר עם מזוודות של חצי מיליון דולר שאף אחד אפילו לא ישתמש בזה, זה אפשרות אחת. אפשרות שנייה, לא תקבל כסף. אבל מה? תקבל את הנשמה של רבנו הרי. 24 שעות תהיה בתורה, בתפילה, בדבקות. מה אתה בוחר? אומר, מה אני בוחר? איזה שאלה הזאת בכלל, אמר לי. כל מה שאני חושב על כסף זה בגלל שאין לי את נשמת רבנו הרי. אם היה לי את נשמת רבנו הרי, בכלל הייתי חושב על כסף. אז אמרתי לו, אז מה אתה בוחר? הוא אמר, ודאי שאני בוחר להיות רבי שמעון, רבנו הרי, הבעל שם טוב, ודאי שאני בוחר את זה. זה גן עדן. אמרתי לו, זה ראיה איפה הפנימיות שלך נמצאת.
גם שאתה לא מרגיש, אבל באמת אם היו נותנים לך את האפשרות לבחור במה היית בוחר, זה סימן שאתה בוחר בטוב. וזה אנחנו צריכים לדעת את הכלל הזה. גם אם מרגישים, גם אם לא מרגישים. מצד מה שקודם אמרנו, מצד הדעת, מצד הדעת אנחנו צריכים לברר. האמת נמצאת אך ורק אצל הקדוש ברוך הוא, רק בקרבת השם, רק בקרבת השם. ברגע שכל יום אנחנו הולכים עם הדיבור הזה, עם העצה הזאת, זה לא צריך גם להשקיע שעות. אם מישהו יש לו את עוררות הלב, עד רבה ועד רבה. אבל מספיק לפעמים 5 דקות, 3 דקות ביום, להגיד לשם, השם, הנה יש עכשיו בחירות, בוחרים, ברות או באורפה? אני בוחר ברות. אני בוחר בנשמה של רות. אני רוצה להיות במדרגת משיח. בסדר, אני לא המשיח, אבל אני רוצה להיות במדרגת משיח. אני רוצה להיות רבי נחמן מברסלב. רוצה להיות משה רבנו. כל הזמן לגלות את זה, את הרצונות האלה, לפני הקדוש ברוך הוא. אומר, רבי נתן מגלה לנו יסוד מאוד גדול בדבר הזה. מצד אחד, אנחנו רואים, העולם מלא בירורים עצומים ונוראים, מה שלא היה מימות עולם כאלה דברים. אף פעם לא היה כזה דבר. פעם סיפרנו שבתקופות קדמוניות, ידעו כל מיני דרכים בכישוף. היו יכולים להסתכל על כל מיני מקומות רחוקים. יש כזה כישוף שנקרא חלון. ככה זה חז"ל אומרים, ותיאבב אם סיסרא ותשקף בעד החלון. אז היא ראתה שבכישוף, הסתכלה דרך החלון, היא ראתה שסיסרא, הבן של המת, לכן היא בכתה. אבל היה איזה 300 קילומטר ממנה, סיסרא. אז איך היא ראתה 300 קילומטר? בכישוף, אומרים חז"ל. אז זה פעם, בכישוף של פעם, היו יכולים לראות 300 קילומטר. היום תראו איזה פרימיטיבים, זה נקרא ירידת הדורות. פעם הם היו יכולים לראות מקום אחד 300 קילומטר. היום אדם יושב במיטה שלו, בתוך מכשיר כזה קטן, הוא יכול לראות ברגע אחד את כל כדור הארץ. החלונות של היום הרבה יותר משוכללים מהחלון של פעם. אז היום אדם יכול, מצד אחד, כל הכוחות של אורפה מתעוררים בעולם, אבל בד בבד גם כל כוחות רות מתעוררים בעולם. איך אנחנו זוכים להתחבר לרות? רות זה שם עדנות. רות זה סוד שם עדנות, זה המילוי של שם עדנות. זה נקרא כוחות קדושה מאוד גדולים. רבנו אריה כזה שומר שלוקחים את השם א' ד' נ' י', שזה שם השם, והם ממלאים את זה. א', א' ל' פ', וכן הלאה. אז המילוי של השם הזה זה רות, זה גימטריה רות. מה הסוד של המילוי של השם הזה? במילוי של השם הזה עולים מעולם הבריאה לעולם האצילות. אז הם מתחברים עם רות, עולים לעולם האצילות. אז איך זוכים להתחבר את ההתחברות הזאת? אז אומר רבי נתן, פשוט, באמת אנחנו לא יודעים מה לעשות. מצד אחד עובר עלינו כאלה מהפכות, כאלה תהפוכות, אז איך באמת מתחברים? אומר רבי נתן, העצה הראשונה זה העצה של הרצונות. כשאדם הולך עם רצונות, עם כיסופים, עם דיבורים לקדוש ברוך הוא, איך שלא יהיה. רבי נתן אומר ככה, אם יהיה חזק ועקשן בעצת הרצון, בוודאי יזכה לתקן את הכל ולעלות מן הכל. וגם אם בינתיים הוא ירד בדרך, אף על פי כן, בכוח עצת הרצון הוא יעלה מהכל. אפילו אדם, כמו שסיפרנו פעם, זה היה מעשה לפני כמה שנים, אמר לי יהודי בקריאת ספר, הוא בעבר שלו השתמש בסמים וחזר לזה, אז הוא אומר, שמע, אני הולך לקנות, וזה לא, גם לא סמים פשוטים, אבל אני הולך לקנות, מה אני אעשה? זה יותר חזק ממני. אמרתי לו, תשמע, אתה הולך לקנות בדרך, אמרתי לו, הוא כבר התקרב לרבנו, אמרתי לו בדרך, אמרתי לו, מקריאת ספר עד שאתה קונה כמה זמן זה? אמר לי בערך 45 דקות, 50 דקות. אמרתי לו, בדיוק שעה התבודדות. שעה באוניברסיטה זה 45 דקות, לפי האוניברסיטה יצאת לידי חובת שעה התבודדות. מהבית עד הקנייה של הסמים אתה עושה התבודדות. מה? הוא אמר לי, תגיד, על מה אני אתבודד? אמרתי לו, למה? על זה שאתה הולך לקנות, תתבודד. ספר לקדוש ברוך הוא מה עובר עליך. תגיד לו, תשמע, עכשיו אני נוסע מהבית שלי, ואני לא רוצה את זה, אבל זה מתחזק עליי, זה יותר חזק ממני. אמרתי לו, לא תספר לו בדיוק, ממי אתה קונה, כמה זה עולה. אמר, כזה התבודדות? אמרתי לו, תראה, נגיד לך, אם תספר לקדוש ברוך הוא כאלה, תדבר איתו כאלה דיבורים, היצר הרע יגיד, מה אני עושה? אני רוצה להוריד את הבן אדם הזה. מה הבן אדם הזה עושה? לוקח את הירידות שלו, שאני שולח אותו לקלוט סמים, והופך את זה לדיבורים עם הקדוש ברוך הוא. היצר הרע יעשה חשבון, פעם, פעמיים, שלוש, יעשה חשבון, נגיד, לא משתלם לי בכלל להוריד את היהודי הזה. את כל הירידות שלו הוא הופך לעליות הכי גדולות. אני, היצר הרע יגיד, מה אני? טיפש, אני עוזר ליהודי הזה לעלות, לא מוכן, שלא ילך לקלוט סמים, שיפסיק לעשן סמים, שיפסיק להשתמש בסמים. היצר הרע יעזוב אותו. באמת כך היה. כמה פעמים הוא התבייש מאוד, מהקדוש ברוך הוא התבייש מאוד, אמר, ואני חזקתי, אמרתי לו, לא, אתה תדבר עם הקדוש ברוך הוא על כל הדרך הזאת.
והסברתי לו, אמרתי לו, אתה תספר מאיזה סוחר אתה קונה, כמה זה עולה לך, ותמיד היה מתלונן גם ששם מוכרים דברים לא טובים, גם על זה תתלונן, תגיד לגלות בכל, תראה כמה התאמצתי, בסוף מה קיבלתי, איזה סחורה גרועה קיבלתי, את כל זה תספר לגלות בכל. אמרתי לו, תראה, היצר הרע לא טיפש, הוא אין לו עניין עכשיו לעזור ליהודי להגיע לכאלה התבודדויות. כזה התבודדות, הרי מבריאת העולם עוד לא היה כזאת התבודדות. איפה שמענו, אדם הולך לקנות סמים, עושה התבודדות עם הקדוש ברוך הוא. היצר הרע להגיד, מה, אני השתגעתי? מה, אני עוזר ליהודי להגיע לכאלה התבודדויות שמעולם לא היו? לא, יעזור אותך וזהו. ובאמת אחרי כמה זמן, משמיים עזרו לו הרבה בעניין הזה. זה מה שרבי נתן אומר. רבי נתן אומר, כל מקום שלא נצטרך, שאף אחד לא יצטרך לעבור ירידות, אבל מכיוון שהדור הזה, איך כתוב בשירת האזינו, דור תהפוכות הם המתהפכים, מלמעלה למטה, מלמטה למעלה, כל הזמן ימינה שמאלה, אז צריך לעבור את מה שעוברים. אבל מה, לא לעזוב את הדיבור עם הקדוש ברוך הוא. לא לעזוב בשום פנים, איפה שאתה הולך תלך עם הדיבור. אומר רבי נתן, שאדם לא יעזוב את הדיבור, השכינה לא תעזוב אותו. איפה שהוא יהיה, השכינה תהיה איתו. כי הדיבור, השכינה נקראת מלכות פה. מה זה מלכות פה? שהכוונה שעל ידי דיבורים עם השם, אנחנו ממשיכים את האור של הקדוש ברוך הוא, את אור השכינה עלינו. לכן ככל שאדם יותר מתחזק ברצונות, בכיסופים, מדבר עם הקדוש ברוך הוא, ספר לו את הכל, מי מבין אותך יותר ממנו? מי מבין אותנו יותר מהקדוש ברוך הוא? הקדוש ברוך הוא קרא לנו אחי ורעי, בוא ננצל את זה. זה לא אנחנו קראנו לו אח ורע שלנו, הוא קרא לנו אחי ורעי. בוא ננצל את זה שיש כזאת בחינה, ועל ידי הדיבורים עם השם, זה ממשיך. רבי נתן אומר בכמה מקומות, בפרט בהלכות ברכות השחר הלכה A, אומר רבי נתן, ומי שהולך עם דיבורים והתבודדות עם השם, מי הוא זה שיעז להתקרב אל הבן אדם הזה? ואנחנו רוצים להגיד בזה עוד נקודה, שהיום סיפר לי מישהו איזשהו סיפור, מתוך זה רואים היום שיש ניסיונות עצומים, עצומים בכל כיוון, בכל צד, לכולם, מהגדול ביותר עד הקטן ביותר, זה חלק מהכנה לגאולה. והיום מישהו אמר לי נקודה שאני אמרתי לו שהיא מאוד מאוד נכונה. רואים, מי שיש לו התבודדות כל יום, זוכה כל יום לשבת ולדבר עם הקדוש ברוך הוא, זה רואים שבמשך, בהסתכלות של שנים, אדם שיש לו התבודדות לא נפגע ולא נופל. ממש כמו שרבי נתן אומר, שמי שיש לו התבודדות, השכינה שומרת עליו, ומי הוא זה, זה הלשון של רבי נתן, מי הוא זה שיעיז להתקרב למי שהשכינה שומרת עליו. ככה אומר רבי נתן. אז ראינו עם השנים, כל מי שהיה לו התבודדות, משמיים היה לו שמירה עליונה. שמירה עליונה, לא, היצר הרע לא מעיז להתקרב אל הבן אדם הזה. מפחדים, צריך לדעת. אנחנו לא יודעים את הכללים של המלחמה. אדם שנוהג לדבר עם הקדוש ברוך הוא, לגלות רצונות, בורח לשדה, עכשיו עבר עליו איזה ניסיון, קודם כל הולך לדבר עם הקדוש ברוך הוא, אז לאט לאט הוא ממשיך את האור של השכינה. זה נקרא שהוא חוסה, זה ככה רבי נתן כותב, זה נקרא שהוא חוסה תחת כנפי השכינה. והיצר הרע לא יעיז להתקרב אל האדם הזה. והיום היה לי שיחה עם מישהו, שברור השם, יותר מ-20 שנה הוא מתבודד, אז הוא אמר לי, אני רואה איך כל השנים האלה, היצר הרע לא מעיז להתקרב אליי. הוא אומר, וזה לא פשוט שהוא לא התקרב אליי. הוא דווקא, היינו בידידות מאוד גדולה בעבר שלנו. זה דווקא היה, כן היה צפוי שהוא התקרב אליו. אז זה הנקודה. יש בירור מאוד גדול, בדור שלנו יש בירור מאוד גדול. זה נקרא הבירור של רות ואורפה. מצד אחד, טוב גדול מאוד וקדושה עצומה מתגלים בתוך נשמות ישראל, ואנחנו רואים את זה כל יום ברוך השם. מצד שני גם, הצד השני, סתרה אחת עצומה ונוראית מתעוררת בעולם, וזה נעשה בתוכנו, ובעצות שרבנו אומר לנו נעשה הבירור. הבירור נעשה בתוכנו, וצריך לדעת, כל אחד מאיתנו יכול לגרש את עורפה. יכול לגרש את עורפה מתוכנו, על ידי העצות שרבנו גילה לנו. זה ההתבודדות, הרצונות, השיחה עם השם, והיסוד של הדבר, כל מה להתבונן בזה, מתוך אדם מתבונן לבד עם חברים, אין טוב אמיתי חוץ מהקדוש ברוך הוא. זה היסוד, להבין, היצר הרע מבלבל אותי, עכשיו הוא מראה לי סרט, הוא מראה לי מציאות, כאילו זה מי יודע מה יש פה, זה דמיונות של היצר הרע, זה חזק, אבל שבדעתנו אנחנו נדע, אין טוב אמיתי. זה נקודה ראשונה במגילת רות. הדבר השני, כתוב שבשעה שרות נכנסה לארץ והגיעה
הגיעה לארץ ישראל, אז רות ונעמי היו עניות מאוד, ולכן נעמי לימדה אותה את המצווה שמה שנקרא לקט שכחה ופאה. היא אמרה לה, תראי, הקדוש ברוך הוא דואג לעניי ישראל. עכשיו, שבשעה שקוצרים את השדה, את יכולה ללכת אחרי הקוצרים ותאספי את כל החיטה שטיפול. כל השיבולים שיפלו, תאספי ונעשה מזה לחם, נחיה את עצמנו. ואת רות הלכה ועשתה את זה, ואז בועז, שהיה מנהיג עם ישראל באותה תקופה, הוא היה שופט, המנהיג של עם ישראל, והוא ראה את רות. והמפרשים כותבים שבשעה שהוא ראה אותה, הוא ראה קדושה גדולה מאוד. יש אור החיים הקדוש מאוד מעניין, אור החיים הקדוש אומר, איך הוא ראה את הקדושה שבה? אז אומר אור החיים הקדוש, שבועז הלך בשדה, הוא הסתכל על הקוצרים, ואז פתאום הוא ראה אותה. אז כשהוא ראה אותה, הוא הרגיש שהמחשבות שלו נקיות לגמרי. ככה אור החיים הקדוש אומר. אמר, אז בועז אמר, אם המחשבות שלי נקיות לגמרי, זה סימן שהיא תאורה לגמרי. כאישה שאין לה שום מחשבות לא טובות, אז גם אם יראו אותה, אז זה לא יהיה שום ירור לא טוב בה. ככה אומר אור החיים הקדוש. אז מזה בועז הבין שרות צדיקה וקדושה. אז הוא אמר לה, ביתי, הוא שאל אותה מי, ואז היא אמרה לו, הסבירה לו מי, והוא אמר לה, ביתי, אל תלכי עם הנערים, כלומר, אל תלכי ללקט, אני אדאג לך. אני אדאג לך. ובאמת, נעמי הייתה מהמשפחה של בועז. ועכשיו צריך לקיים מצוות ייבום. אז אחד מאלה שצריכים לקיים את המצוות ייבום ברות, זה בועז בעצמו. רק שהיה יבם יותר קרוב, ובועז אחר כך סידר לו, ואמר לו, אם אתה רוצה תייבם אותה, אם לא, אז אני קונה ממך את הזכות הזאת. אז בועז, שהוא פנה לרות, והוא אמר לה, אל תלכי עם הנערים, הוא אמר לה, אני אדאג לפרנסתכם. את ונעמי, אני אדאג לכם. וכתוב, והוא אמר לה, אבי לי את מטפחתך, תני לי את המטפחת שלה, וימד לה שישה שעורים, נתן לה שישה שעורים. כולם שואלים על הנתינה הזאת, אתה רוצה לדאוג לפרנסה, לאוכל של רות ונעמי, אתה נותן לה שישה שעורים, מה היא יכולה לעשות משישה שעורים? איזה גרגירי, איזה שליש רוג עליך, מה היא יכולה לעשות מזה? מה הדאגה בזה? באמת, המפרשים על פי הפשט שואלים את השאלה הזאת, ויש כמה תירוצים על פי הפשט. יש פירוש מאוד מעניין של רבנו עובדיה מברטנורה, המפרש הידוע של המשניות, והוא אומר הרב מברטנורה שיש בזה סוד בדבר הזה. הוא אומר, אל תקרא שעורים אלא שערים, שבועז פתח לרות שישה שערים בקדושה. מסביר הרב מברטנורה מה הכוונה. הוא אומר, בועז הוא המנהיג, הוא הצדיק. רות גרה צדק, בעלת תשובה, שמתקרבת לקדושה. אומר הרב מברטנורה, הצדיק פותח למי שמתקרב, כשמגיעים אל הצדיק, אז הצדיק פותח שערים בקדושה לאדם לעזור לו להיכנס. לכן בועז פתח לרות שישה שערים בקדושה. מה עם השישה שערים שהוא פתח? אז אומר הרב מברטנורה, כידוע יש שש מידות רוחניות, שבע מידות רוחניות שבהם הקדוש ברוך הוא מנהיג את העולם, שזה נקרא חסד, גבורה, תפארת, נצח, עוד יסוד, מלכות. זה שמות של מידות רוחניות שהקדוש ברוך הוא מנהיג אותם בעולם. אומר הרב מברטנורה, שבועז פתח לרות שישה שערים מתוך השבעה. איזה שער הוא לא פתח לה? שער אחד הוא לא פתח לה, את הגבורה. חסד, זה בעולה חסד, גבורה, תפארת. אז הוא פתח לה חסד, תפארת, נצח, עוד יסוד, מלכות, הוא פתח לה, את הגבורה הוא לא פתח לה. שער הגבורה הוא לא פתח לרות. אומר הרב מברטנורה, הוא שואל בעצמו, למה הוא לא פתח לה את השער הזה? אומר הרב מברטנורה, מכיוון שלרות לא היה צריך לפתוח את השער הזה. היה לה כבר את כל הגבורות שבעולם. היא לא הייתה צריכה שיפתחו לה. שואל הרב מברטנורה, מאיפה היה לרות את הגבורות? מאיפה? אז הוא אומר נקודה מאוד עמוקה. אומר מואב, הרי היא גרת צדק ממואב. מואב, היה במואב, איזה מין עם זה היה? זה היה עם של עזי נפש. עזות גדולה מאוד היה. עזות עשית רעך, אבל היה להם עזות מאוד גדולה. לכן, אנחנו רואים לכל אורך ההיסטוריה, תמיד שרק מזכירים את מואב, ישר מלחמות עם ישראל. אין מצב שהם לא ילחמו עם ישראל. על האויבים הכי גדולים שלנו היו המואבים. אם רואים היום איזה מחבל מתאבד, זה גלגול של מואבי, זה חייב להיות. המואבים חייבים להילחם איתנו. זה כאילו יש עליהם ציווי להילחם איתנו. אז המואבים היו עזים מאוד, היו עזים מאוד. אז אומר הרב מברטנורה, שבהנהגת העולם, המלך, מלך של מדינה, מקבל בתוכו את התמצית של כל כוחות המדינה. היום זה לא מלך, היום זה ראש ממשלה, הנשיא, הוא נבחר לאיזה 4 שנים, אם לא זורקים אותו לכלא, לכל היותר, זה במקרה הטוב.
אבל בדרך כלל זה לא נקרא מלך אמיתי. פעם מלך זה היה לכל החיים מלך, ואז המלך היה את כל כוחות האומה, הכל כוחות האומה היה מתגלה בתוך המלך. וכיוון שרות הייתה בת מלכים, לכן בתורשה, בתולדה, אז היא קיבלה את כל הכוחות של האומה, של מואב, והיה לה הרבה מאוד כוחות של גבורה בתוכה. לרות היה הרבה מאוד כוחות של גבורה. אומר הרמי ברטנורא חידוש עצום ונורא. הוא אומר, בשעה שרות התגיירה, עכשיו היא התגיירה והקימה בית בישראל, התחתנה, בהמשך התחתנה עם בועז וילדה את עובד. מה היא עשתה? מה עשתה רות? רות הביאה לעם ישראל את סוד הגבורות. היא הביאה לעם ישראל את כל הגבורות שהיו בעצם בגלות, היא הביאה את הגבורות האלה לעם ישראל. ואומר הרמי ברטנורא שכל המלחמות של דוד המלך וכל גבורתו ומלחמתיו של מלך המשיח, הכל נמשך ממה שרות הביאה לעם ישראל, מהגבורות האלה שרות הביאה לעם ישראל, הכל נמשך ממנה. אז לכן בועז לא היה צריך לפתוח לה את השער של הגבורה, מכיוון שהיא הביאה את זה בעצם איתה, היא הביאה את זה מהגלות. המידה הזאת הייתה בגלות ועכשיו היא הביאה איתה. מדוע המידה של הגבורות הייתה בגלות? מאיפה זה נפל? איך זה הגיע דווקא לגויים, למואבים? למה זה דווקא אצלהם? אז כתוב, אומר הבן נוערי הקדוש, שבחטא אדם הראשון מידות של קדושה, זה נקרא ניצוצות הקדושה, מידות רוחניות נפלו לבין הגויים. כל ההיסטוריה שלנו, כל ה-6,000 שנה, בכלליות ובפרטיות, אנחנו צריכים להחזיר את המידות שנפלו בחטא אדם הראשון, ואחר כך אצל קין ואבל נפלו לאומות העולם, זה נקרא שנפלו לקליפות, אנחנו צריכים להחזיר אותם בחזרה לעם ישראל. והרמי ברטנורא פותח לנו פתח עמוק מאוד להבין איך זה נעשה. המעשה של רות זה למעשה לימוד כללי מאוד, שמלמד אותנו איך נעשה בירור הניצוצות הקדושה או בירור המידות הרוחניות. מה, בעומק הדבר, איך זה קורה? המידות, הכוחות הרוחניים התפזרו בעולם, עכשיו אנחנו צריכים להחזיר את זה לעם ישראל. איך אנחנו יכולים להחזיר את זה? זה דברים רוחניים. איך אדם יכול להחזיר? אפשר לעשות עסקאות מהסחר עם סין, עם ארצות הברית, אבל איך עושים איתם עסקאות שמחזירים את המידות הרוחניות אלינו? אומר רבי נתן, על פי היסוד שמובא ברמי ברטנורא, הוא מלמד אותנו יסוד מאוד גדול. כדי לתקן ולהחזיר את הרוחניות שהקדושה שנפלה לבין האומות, מה עושה הקדוש ברוך הוא? הקדוש ברוך הוא מוריד אדם אל המציאות הזאת. אם יש באיזה אומה כוחות רוחניים שמחטא אדם הראשון הייתה שמה, אז הקדוש ברוך הוא יוריד נשמות ישראל אל המקום הזה, לא מבחירה. לקדוש ברוך הוא הרבה דרכים למקום, הוא פה יודע הרבה לסובב דרכים. הוא יכול להוליד את האדם באיזשהו מקום בעולם, יכול להוליד אותו יהודי שיגדל בתרבות המקום. יותר מזה, הוא יכול להוליד אותו גם גוי שיגדל בתרבות המקום. כמו שהרמב״ם כותב, ברגע שאדם נמצא במקום מסוים, כל מציאות המקום בהכרח נדבקת בו. התרבות, החינוך, הרוח של המקום נדבק באדם. אם אדם גדל באיזשהו מקום שיש שם המון מלחמתיות, גבורות, זה אם אתה לא תדבר כראוי אז יורים בך באופן טבעי, אז גם בו זה נדבק הדבר הזה. אם אדם נולד במקום שכל היום רק חושבים על כבוד וגאווה, אז הוא נולד שם, הוא גדל שם, באופן טבעי זה הכל, איפה שאדם גדל, אז כל המקום נדבק באדם, הרוחניות של המקום, התכונות, התרבות נדבקת באדם. בדרך כלל, כשאנחנו מדברים על אומות העולם או מקומות לא טובים, זה דברים לא טובים, זה מידות לא טובות שנדבקים באדם. תאוות של העולם הזה, מידות לא טובות, נדבקים באדם. ואז האדם שמה, אדם בכלל לא יודע, הוא חושב שזה החיים, הוא אומר, מה זאת אומרת? לכך נברא העולם, למקום שלי. ככל שאני ארבה בתאוות, הרי זה משובח וכן הלאה. אבל משמיים, זה אומר רבי צדוק הכהן, משמיים מגיע זמן, הקדוש ברוך הוא יודע לחשב, כמו שכתוב, כשהוא מחשב את הקץ, אז הוא גם מחשב את הקץ הפרטי של כל אחד, ויום אחד הקדוש ברוך הוא מתחיל לעורר את האדם הזה בתשובה. פתאום אדם בכלל היה, אחד היה בניו יורק, אחד היה בברזיל, אחד היה בתל אביב, לא משנה, בכל מיני מקומות, רחוק לגמרי מהקדושה, יום אחד פתאום הוא מרגיש שהוא רוצה להתקרב לקדוש ברוך הוא. הוא מתחיל להתעורר, בתשובה, מתחיל דרך, מתחיל מהלך שלם, בתוך המהלך הזה האדם מתחיל להתמודד עם הדברים הלא טובים שהוא התרגל אליהם, שהוא התחנך איתם, שנדבקו בו, הוא מתחיל להרגיש שזה לא טוב, להבין שזה לא טוב, הוא מתחיל להילחם איתם.
ברגע שהוא נלחם עם זה, מה קורה? הוא מתחיל קצת לתקן, לאט לאט מתחיל לתקן. הוא היה כעסן מאוד גדול, פתאום קצת מתגבר על הכעס. היה בעל גאווה, מתחיל להתגבר על הגאווה, היה בעל תא, וכן הלאה, בכל דבר ודבר. ואז הרע מתחיל להיפרד, מאיתנו, ומה מתברר? מתברר שאז מתגלה שבכל רע, בכל מידה רעה, בכל תאווה, בכל איזה דעה מקולקלת, בכל מקום יש טוב גנוז, טוב גדול מאוד שגנוז בתוך הרע הזה. אם אדם היה הקפדן הכי גדול בעולם, ואוי ובוי מי שהיה בכלל היה מדמייז לדבר איתו שלא לפי עוד כבודו, זה היה יכול לראות בבני אדם, יש אנשים, היו יורים, היום יש כזה תרבות, אתה לא מדבר אליי לפי כבודי, זהו, זה בשבילך, אני פועל בשבילך, אני מביא אותך לתיקון הכללי, השלם שלך. יש הרבה שכבר שחיים ככה. אז בתוך כל מידה רעה, בכל תאווה, זה רע, זה לא טוב, אבל זה רק לבוש. בתוך הלבוש הזה יש טוב גנוז גדול מאוד בתוך הלבוש של הרע הזה. ואדרבה, ככל שהרע יותר גדול, אז גנוז בתוכו טוב יותר גדול. ואז מה קורה? כל אדם ירד לאן שירד, שהוא מתחיל להתקרב לקדושה, שהוא מתחיל להתחזק, אז עכשיו הוא עושה תשובה, הוא מתחיל להוריד את הלבושים הלא טובים שנדבקו בו, ואז מה מתגלה? פתאום מתגלה הטוב הגדול, הטוב הגנוז שהיה בתוך הרע, והיהודי הזה שירד ועכשיו חזר, הוא זה שמעלה את כל הרוחניות, את כל הניצוצות הקדושה שהיו בשבי, הוא מחזיר את זה עכשיו לעם ישראל. וזה סוד מאוד גדול. לכן אומר רבי צדוק בספר צדקת הצדיק, שכל ירידה של יהודי, אם הוא חוזר בתשובה, אומר רבי צדוק, אם הוא חוזר בתשובה מתקרב לקדוש ברוך הוא, מתגלה למפרע שכל הירידה שלו היה רצון השם, ולא רק רצון השם, אלא הקדוש ברוך הוא שלח אותו אל המקום הזה, כדי שירד את הירידה הזאת, שיביא משם את כל הניצוצות שהיו שבויות באותו מקום. לכן כל גר צדק ובעל תשובה שהוא מתקרב אל הקדושה, הוא למעשה בונה, הוא בונה את קומת הקדושה בעולם. על ידי, ואף אחד, זה אי אפשר לעשות לא בתורה ובמצוות. יש בנייה של קדושה על ידי לימוד התורה, מצוות, תפילה, תיקון המידות, אנחנו בונים, מתקנים עולמות של קדושה. אבל את החלקים העבודים, את החלקים השבויים אצל הקליפות, אי אפשר לתקן את זה על ידי זה. חייבים נשמות ישראל לרדת אל המקום הזה, כמו שהרמב"ם בתנור לימד אותנו לגבי רות, נדבק בה כל הגבורות של מואב, וזה חידוש עצום, שאישה אחת הביאה לעם ישראל את הגבורות של דוד המלך ושל מלך המשיח. עד כדי כך, מה בן אדם אחד יכול לתקן? ולכן, כל עניין התשובה והתיקון שלנו זה, שעכשיו אנחנו זוכים להתקרב ולחזור בתשובה, אז אנחנו צריכים לדעת שכל זה, אנחנו עושים מצוות פדיון שבויים. אנחנו פודים את כל הניצוצות הקדושה שנפלו לבין האומות, לבין הקליפות, עכשיו אנחנו מחזירים אותם. ואם אדם רואה, ואם אדם יודע בנפשו, אבל כזה גרוע כמוני לא היה, אני הייתי בעל התאווה הכי גדול, אני הייתי המשוגע הכי גדול, וזה. היום יש תחרות כזאת, יש כזה תחרות, מי יותר זה, מי היה יותר משוגע. אז יש כבר גאווה, מי יותר משוגע בזה. אז צריך לדעת שאדרבה, ככל שהירידה הייתה יותר גדולה, התיקון בחזרה הוא יותר גדול. מדוע? כי אומר הלשן שבו בהחלמה, שכפי בירור הניצוצות שאדם צריך לברר, ככה הוא ירד. ואם הוא ירד ירידה עצומה ונוראית מאוד, זה אך ורק מחמת שהוא היה צריך לברר ניצוצות מאוד מאוד עמוקים, מאוד, מאוד גבוהים שנפלו מאוד עמוק. לכן זה הסוד של רות. הסוד של רות זה שמלקטים ומחזרים לקדושה את כל, המידות. איך זה נעשה זה סוד מאוד גדול, אנחנו בכלל לא יודעים, אף אחד לא חשב בדעתו שאותה גירת צדק שלכאורה באה ענייה בכאלה ביזיונות, באה לעם ישראל, שבקושי התייחסו אליה. הרי אחר כך היה שבועז הציע למישהו, למי שהיה צריך להתחתן איתה, היה לו זכות יותר לפני בועז, אז הוא אמר לה, מה אתה רוצה? הוא אמר לו, אמר לבועז, כתוב במדרש, הוא אמר לבועז, הוא היה צדיק מאוד גדול, הגואל היותר קרוב, היבם היותר קרוב, הוא היה צדיק מאוד גדול, הוא אמר לו, מה אתה רוצה שאני אקלקל את המשפחה שלי? אני אקח את האישה הזאת שאני יודע בכלל מה המשפחה שלה, אתה רוצה לתת לי איזה מואביה, שעכשיו איזה, אני יודע מי זאת הכנענית הזאת, מי רוצה, מה? אני מקלקל את המשפחה שלי, הוא אמר לו.
הזאת היא שאתה רואה, אתה, היא תקלקל לך את המשפחה, הזאת היא תולדת מלך המשיח. זה ככה הולך, זה נקרא אלמא דשיקרא, הכל עולם הפוך ראיתי, עולם הפוך אחר. בעולם הזה זה חוסר הצלחות, זה ביזיונות, זה ירידות, אבל אם אדם הולך לנקודת האמת, אי אפשר לשאר איזה בירור ואיזה תיקון הוא עושה דווקא בדבר הזה, ובירידה הזאת ובחזרה, אז אנחנו מחזירים למעשה לתוך הקדושה את כל מה ש... את כל מה שעם ישראל, את כל מה שעולמות הקדושה איבדו מחטא אדם הראשון וחטא קין והבל, מה שהיה, ובמשך הדורות אנחנו מחזירים את זה עכשיו לתוך הקדושה. אז זה היה הסוד של שלמה המלך. שלמה המלך הוא ראה איך הניצוצות היו באומות העולם. לכן שלמה המלך היה חכם מאוד גדול, ואנחנו אפילו אין לנו שמץ של השגה היכן הוא ראה והיכן הוא השיג, שכתוב ותרב חוכמת שלמה מכל בני קדם, הוא ראה בחוכמה יותר מאברהם, יצחק, יעקב, משה, הוא השיג דברים נוראים מאוד, הזוהר הקדוש אומר, הוא ראה את כל העולמות של הקדושה, של הטומאה, יש בזה הרבה דברים, אריכות גדולה מאוד, ואז הוא ראה שצריך לתקן את העולם, להעלות את הניצוצות הקדושה, ולהביא את העולם לתיקון השלם, ולכן הוא התחתן עם כל כך הרבה נשים גויות, הוא גייר אותם כדי על ידם, על ידי המהלך הזה בעצם לתקן את העולם. אבל שלמה המלך טעה בזה. שלמה המלך טעה בזה, מדוע הוא טעה בזה? כי כל זה, כל הבירור הזה, כמו שאנחנו רואים אצל רות, רות לא בחרה להיוולד אצל מלך מואב. השם גזר עליה את הגזירה הזאת. הוא ידע שהנשמה הזאת יכולה לתקן את זה, הוא גזר עליה. אז כתוב בספרים הקדושים שהטעות של שלמה המלך הייתה, הטעות של שלמה המלך הייתה, ששלמה המלך בחר בירידה הזאת. הוא הבין, אני יכול לתקן את העולם על ידי הירידה הזאת, הוא בחר בזה, הוא הלך לעשות את זה עם דעת, אבל זה הייתה הטעות שלו. כי באמת התיקון הזה הוא תיקון אמיתי, וצריך לעשות אותו. הוא חייב לעשות, אבל יש תנאי, שאדם עושה את זה באונס גמור. אבל בדור שלנו, ברוך השם, אנחנו רואים כל הדור אנוס, אדם נולד איפה שהוא נולד, גדל איפה שהוא גדל. אז הדור שלנו זה למעשה התיקון של שלמה המלך. מה ששלמה המלך רצה להעלות את כל הניצוצות מהמקומות הכי נמוכים, אז הדור שלנו זה התיקון שלו, וזה הסוד של להחזיר את הרוחניות הקדושה, את הניצוצות הקדושה שנפלו בין הקליפות, זה על ידי שכפשוטו האדם יורד לשם, הדברים נדבקים בו, אבל בשעה שהוא חוזר בתשובה, הוא מוריד את הלבוש, הלא טוב, שזה מידות ותאוות, ואז מתגלה, הטוב הגנוז בתוך הירידה הזאת. לכן חייב להיות, זה מה שרבנו אומר, שחייב להיות ירידה לפני עלייה. כי כל ירידה, זה לצורך להעלות ניצוצות. כמו שרבי עקיבא, היה גדול התלמידי חכמים, הוא היה שורש התורה שבעל פה רבי עקיבא. כך אומר רבנו אריה הקדוש. ולעומת זה, כנגד זה, 40 שנה הוא היה צריך להיות השונא תלמידי חכמים הכי גדול. איך זה יכול להיות? את מי הוא שנה? הוא שנה את שורש הנשמה שלו. הקליפה שהייתה, זו הייתה הקליפה כנגד הנשמה שלו בעצמה שלא תתגלה, כי הוא שורש כל התלמידי חכמים. אז כל זה חייב להיות ירידה לפני הגילוי, לפני הגילוי הגדול. לכן אם אדם אומר, תשמע, אני הכי גרוע בעולם, אשריך, זכית. אם אתה הכי גרוע בעולם, זכית. למה? כי סימן שאתה צריך לעלות את הניצוצות הכי גבוהים. אבל הדברים הכי גבוהים נפלו הכי עמוק וצריך לרדת להביא אותם, וזה הסוד מה שקורה עכשיו בדור שלנו. זה כל הירידה. כמו שרות בעצם נולדה אצל מלך מואב כדי להביא את המשיח, להוליד את המשיח בעולם, באמת כל ירידה היום זה גם בשביל זה. יש בזה סודות מאוד גדולים, בכלל ובפרט, שצריך לעשות את העבודה הזאת. אז זה העניין של רות. עכשיו אני רוצה להגיד כמה דברים, כמה נקודות, רק לסיום. זה מן הסתם, כולם רואים את זה, גם בכלל מה שקורה בעולם, גם מה שקורה באופן פרטי בעולם, אנחנו רואים איך הבירורים, המלחמה, זה רק הולך ומתעצם. אני רוצה לדעת מה בשמיים רוצים מאיתנו. מה הקדוש ברוך הוא? כמה היינו רוצים שיגידו לנו איזה דיבור אחד? מה הקדוש ברוך הוא רוצה מאיתנו? אתמול נראו לי איזשהו סרט, זה שיחה של יהודי צדיק מאוד, צדיק מאוד גדול, הוא כבר נפטר לפני כמה חודשים. הוא נפטר, ולפני פטירתו הוא עבר מוות קליני. הוא היה רב מאוד חשוב.
היה מוסר הרבה שיעורים, היה מלמד את פנימיות התורה. ולפני זה, כמה שנים לפני שהוא נפטר, הוא עבר מוות קליני. והוא סיפר מה הוא ראה שם. אז הוא אמר שיש בזה תהליך, בכל זה יש בזה תהליך, בעזרת השם אנחנו נביא את הדיסק הזה, מי שירצה לצפות בזה יוכל לצפות בזה. יש בזה תהליך, אדם שעובר מוות קליני רואה כל מיני דברים. אבל בעיקר מה שהוא אומר, שגם הוא ראה שם את רבי שמעון בר יוחאי ועוד שבעה זקנים ועוד דברים, אז הוא אמר, אמרו לו דבר אחד, שכל מה שמחכים בשמיים עכשיו זה לדבר אחד, לקרב עוד יהודי אל האמת. זה הנקודה. עכשיו הדבר הכי חשוב זה לקרב עוד יהודי. מדוע? הוא אומר, הכל מוכן בשמיים לגאולה. העולמות, הכל כבר מסודר. יש כאלה שאומרים, לא יודע אם בלשון משל, שכבר עשו, השולחנות כבר ערוכים למעלה, כבר לסעודה של משיח. הכל כבר מוכן לקראת זה. למה הקדוש ברוך הוא לא מביא את הגאולה? הוא לא מביא את הגאולה כי הוא לא רוצה שיהיה יהודי שיפסיד את האפשרות שלו, את הנקודה שלו בעבודה הזאת, בגאולה. ושכל אחד שיתעורר מעצמו לחזור בתשובה, לא משנה כמה הוא יספיק, עצם העובדה שהוא יתעורר, יעשה צעדים בתשובה, זה כבר אומר שיש לו כבר חלק בגאולה, יש לו כבר חלק בתוך תיקון עולם התורה ועולם הקדושה. הקדוש ברוך הוא לא רוצה שיהיה יהודי שהיה יכול לחזור בתשובה, ובגלל שהמשיח בא, הוא לא חזר בתשובה והוא הפסיד את הזכות הזאת. הקדוש ברוך הוא מתוך רחמים, מתוך חסדים, לא רוצה לוותר. לכן הוא סיפר, אותו רב שאמרו לו, אמרו לו, כל מה שהקדוש ברוך הוא מחכה ומצפה בשמיים זה שעוד יהודי יחזור בתשובה. להחזיר בתשובה עוד יהודים, כי בזה תלוי הגאולה. בנקודה הזאת תלויה הגאולה. לכן הוא סיפר שגם אחר כך אמרו לו, כל העניין שלו זה לא להפסיק להפיץ. אמרו לו, זה לא משנה כמה שנים תחיה, מה יעבור עליך, העיקר זה תפיץ תורה בעם ישראל. תורה שתקרב את נשמות ישראל להבינו שבשמיים. וברוך השם, יש עכשיו עת רצון מאוד מאוד גדולה. צריך לדעת, נשמות ישראל מתקרבות, רוצות, ממש כוספות. אין מה להסתכל על החיצוניות. החיצוניות כבר לא אומרת שום דבר. זה הכל בתוך הלבבות. בתוך הלבבות יש רצונות וכיסופים מאוד מאוד גדולים. כמו שפעם שמעתי מהרב בלן שלי, שאמר, יש משפחה 30 שנה בערב, הם יושבים מול הטלוויזיה. 30 שנה כבר רואים את המהדורת חדשות. למה הם מחכים? הם מחכים שיבוא איזה יהודי, איזה ברסלבר, ידפוק להם על הדלת, ויגיד להם, שלום, אמרו לו, כן, מי אתה? באתי להגיד לכם איזה דיבור אחד מרבי נחמן מברסלב. תגיד לו איזה דיבור, אין שום יושב בעולם כלל, הקדוש ברוך הוא אוהב אתכם. או רבנו אמר, תגידו לו איזה דיבור. 30 שנה הוא יושב מול החדשות, הוא מחכה שידפקו לו בדלת, יבואו יגידו לו את הדיבור הזה. כי זה גאולה. זה הגאולה, הגאולה זה לגלות את האור של הצדיק, לגלות את האור של הקדושה לנשמות ישראל. ואומרים לי, מספרים לי, מפיצים בשטח, שמסתובבים, הם אומרים לי, זה אי אפשר לתאר את הצמאון שיש עכשיו. אנשים צמאים, וזה רק הולך ומתגבר, הדבר הזה רק הולך ומתגבר. לכן, אנחנו צריכים לעשות כל מה שביכולתנו, ממש כפשוטו, כל מה שביכולתנו, לעסוק ולחזק את ההפצה, כי זה הביטול, זה הביטול של של הקליפה שהגיעה לארץ, של כל הדמיונות, של כל השטויות שקורים בעולם. אי אפשר לתקן את העולם, אי אפשר לתקן את העולם באיזושהי דרך. זה לא ממשלה תשב תתקן את העולם. זה להאיר בנשמות ישראל את האור של הקדושה, את האור של הצדיק האמת, את האור של התשובה. לכן כל מי שיכול לסייע בזה, לחזק את ההפצה ולהמשיך, זה ממש המלחמה של הקדושה היום. המלחמה של הקדושה כנגד הטומאה, זה פשוט לעורר את נשמות ישראל. כל יהודי חוזר בתשובה, מספיק, כשהוא הלך להתפלל שחרית, הוא כבר הפך עולמות. פעם ראשונה שהוא הלך להתפלל שחרית, הוא כבר הפך עולמות. אז זוכה להתבודדות, הולך להתבודד כל יום כמה דקות, אז זה כמו שהקימו עוד יחידה, עוד סיירת מטכ"ל הקימו. יהודי הולך לשדה, אז הקימו עוד סיירת מטכ"ל. כן, זה אפשר לזה, בחוץ לקבל או להשיג את זה, זה הדיסק שסיפרנו. יש פה דיסק צפייה של יהודי מאוד מאוד צדיק, אפשר לראות את זה, הוא מספר את כל הסיפור של המוות קליני שהוא עבר. אז עכשיו, זה מה שאמרו לו. עכשיו הוא כבר לפני 11 חודש, 10 חודשים הוא נפטר, הרב הזה. אז על כל פנים, אמרו לו, אין לך מה לעשות בעולם הזה, רק לקרב עוד נשמות ישראל.
אנחנו צריכים בעזרת השם להתחזק בנקודה הזאת, אנחנו צריכים להתחזק בנקודה הזאת, זה האור של הצדיקים האמיתיים, האור של רבנו, האור של פנימיות התורה. אז כל זה, זה התיקון של עם ישראל. לכן כל מי שיכול לחזק, לקחת דיסקים, לקחת ספרים, לעסוק בהפצה, אחד המרבה, אחד הממית. לא צריך דווקא ללכת, מי שלא יכול הרבה, שיקח כמה דיסקים להפצה. העיקר שנחזק את הדבר הזה, כי הגאולה שלנו תלויה בזה. תהיה רצון.